אוקיי, עכשיו אני מקפיד על אותו סדר שבו יריתי את המדבקות שלנו, את ה-HR, לראות את המספר הסידורי, כדי ליצור מספרים מקבילים מתאימים, תואמים. ואז זה יקל עליי בקליטה לעשות את זה בצורה יותר מהירה ויותר מדויקת דרך האקסל. תכף אני נסיים את זה ונראה את זה על המחשב. אוקיי, עכשיו ניגש למחשב. אוקיי, עכשיו אנחנו ניכנס לחשבונית. זה המחולל. אני אשתמש בזה תכף. ניכנס לחשבונית. יש לי פה PO 24,0,0,111 מכרז, עניינים 68, 63. עכשיו אני אראה את הדרך לעשות את זה גם יותר מהר וגם יותר מדויק על פי הטבלה שעשינו. נראה איזה כמות קלטתי פה. -13. אז אני כותב פה 13. עכשיו גם תיקים, כל הנלווים, כולם אותה כמות, חס ושלום. זהו. אני ניגש לאחריות, היום זה קוד אחריות מופיע אוטומטי. פה אני מתקן, משום מה לא שמו. ותאריך התקנה שהוא יהיה היום. אני נכנס למחולל, רישום מספרי מכשירים, והנה אני מנצל פה כדי לעשות את זה הרבה יותר מהר. הוא יודע להעתיק לי גם את המספר שלנו, ה-HR, וגם את המספר הטבוע. וזהו, וכן הלאה עם הסוללה, המתן לרכב והמתן השולחני. תגיד שלום.